שם כל כך רעש, שזה ממש מבין. אוקיי. קצור. I love to sing, you see, and songs can teach you many things, so come join in with me and learn to sing. תודה רבה, סוזי, תודה רבה לך שבאת אלינו, היה מרגש לפגוש אותך. כן, תשארי איתנו עוד דקה ברשותך. שלום חברים. לצערי נשאר לנו נורא מעט זמן לדון בסיפור החשוב הזה מנחמת מוניות חדשה בשם אובר, כך היא נקראת, שהיא דומה במשהו לגט טקסי. אתה מייצג כאן גט טקסי, אתה יושב ראש ארגון המוניות בישראל. אתם כמובן כועסים על הסיפור הזה, כי שוב אולי יגזלו את פרנסתכם. למה זה לא טוב שאנחנו הצרכנים נהנים ממוניות ב-20% אגב פחות מהמחיר אפילו של גט טקסי? קודם כל זה זמני בלבד, והם נותנים את זה רק לתקופה קצרה מאוד. אבל נותנים? אתה יודע, כל דבר נותנים בהתחלה כדי למשוך אותם, אבל פה נעשה מעשה לא נכון, ואני אומר את זה לכל הרשתות ולכל הטלוויזיה בכל מקום. אנחנו פיתחנו אפליקציה שנותנת שירות נוסף לנהגי מוניות שנקרא קליק למונית, ואנחנו נותנים ועומדים לרשות הקליק למונית הזאת בתוך התחנות קרוב ל-4,800 נהגי מוניות מחוברים לתוך העניין הזה, שהוא נותן לכם את כל הטכנולוגיה בדיוק יותר טובה אפילו מזה, כי זה מפותח יחד עם המונה ביחד ולא צריך את כל המעברים. ומה תעשה לכם? מה קרה עכשיו? אתם פתאום מביאים את שני האפליקציות האלו בלבד, ואותנו לא נכנסנו לשום קטגוריה. אז איפה אנחנו בתוך הסיפור הזה? זה אחד. אין לנו את הכסף ואת הכספים שלהם. תסביר לנו במילה את סיפור אובר, אתה מגט טקסי כאמור, אבל למה אובר זה לא טוב, או שאתם חושבים שזה כן בסדר? קודם כל אובר, הוא לא מהווה פקטור רציני בשבילנו. אנחנו לא מודאגים. אני חושב שאובר, בארצות הברית הוא יכול להיות הצלחה. כאן בישראל, אני ממש לא חושש מאובר. הלקוחות שלנו, הנושאים של גט טקסי, למדו להכיר בשלושת השנים האחרונות את גט טקסי, את איכות השירות שגט טקסי נותנת. אבל בא אובר עם אותו פטנט רק ב-20% פחות. לתקופה. כן, קודם כל, ה-20% פחות שהם אומרים, זה כמובן לכניסה לשוק, לא צריך להסתנבר מזה, הם מנסים להיכנס לשוק, יש להם בעיות מאוד מאוד רציניות, אין להם נהגים, יש להם מחסור עצום בנהגים. אני לא צריך לייצג את אובר פה ואת הבעיות שלהם, אבל בשבילנו זה ממש לא מהווה פקטורים. הם ייכנסו, אנחנו סומכים על הלקוחות שלנו שאנחנו מסיעים אותם עשרות אלפים ומאות אלפים ביום. אבל תסבירו לי איך רגולטורית, אולי אתה תסביר, משרד התחבורה מאשר את זה, הלא מותר מספר מסוים של מוניות על הכביש, אי אפשר יותר מזה. אנחנו נמצאים בגירעון מול כל העולם. בכל העולם על כל 1,000 משתמשים יש מונית אחד, ובארץ יש 20,000 מוניות, ו8 מיליון תושבים, זה 400 משתמשים על כל מונית אחד. וזה האבסורד הראשון שיש בתוך העניין. חד משמעית. שניים, אנחנו פה לא מונעים ואומרים שיש בעיה. גם ככה עם גט טקסי אנחנו לא אוהבים את כל העניין הזה איתם, אבל היום יש בעיה גדולה יותר עם אובר. אובר לא מסתפקת להיכנס ולהפעיל מוניות בכלל, היא רוצה להכניס גם את זה בעתיד הרחוק יותר, להכניס פרייבטים. וברגע שיכניסו פרייבטים, זה ייגמר ענף המוניות, כי לנו ישאו גם את הפרנסה שלנו, גם את הפנסיה שלנו, ואנחנו נעלם בכלל. ומה שיפה שצריך להיות שלישי כדי לאחד ביניכם. ואני אומר עוד הפעם, אני קורא לכל תחנת מוניות שיפעילו את השכל ואת הראש, אסור לתת לאובר להיכנס לתוך הענף, משום שהוא לוקח את העבודה מתוך התחנה עצמה. אין לי ברירה אלא להסכים עם ידידי יהודה כאן. אני נורא מצטער, זה שאסור לתת לאובר להיכנס זה מהמון סיבות אחרות גם. אבל גם אם נאמר וייכנסו, נאמר, הרי הלקוחות, הציבור בישראל זה ציבור מתקדם, זה ציבור שדורש היום שירות, מה שהוא מקבל בדיוק היום בגט טקסי, ודבר טוב לא עוזבים. אם יש לך דבר טוב שאתה אוהב אותו ביד, אתה לא תעזוב ותלך למשהו. אלוף גיא, אני שואל אותך, אני אוהב את אשתי אביבית, מת עליה, המון זמן איתה, אני אעזוב אותה ויחפש משהו אחר. הוא השווה את אשתו למונית, אני ידע. טוב, אנחנו מסיימים. ביקשנו מאובר לבוא לאולפן, הם לא הסכימו, חבל. אין להם מה למכור. אולי. סיימנו, לצערי. תודה רבה.